יחד עם כל הקושי והכאב. אבא. כמה הספקת בזמן שהיית פה? כל הזמן היית בעבודה. בעבודה על עצמך, ובהרבה עבודה בשביל הזולת. נלחמת, נלחמת לעשות טוב. כמה השקעת בישיבה. אם כל הזמן היית בראש שלך. לא ראית בעיניים, אבא. הכל עשית בשבילה. בשביל להוסיף טוב. כל הזמן דיברת עליה, ורצה להוסיף עוד ועוד פרויקטים שיוסיפו טוב גם בשכונה מסביב לישיבה. עד השנייה האחרונה היית בתהליך עם עצמך. בריאות הגוף הייתה חשובה לך. אבא, כל החיים דיברת איתנו על הספקים, כמה שיותר להספיק. היית מראה לנו דוגמה אישית. היית עובד כמו 10 אנשים בשביל להקים ולפתח את חלום חייך, להגדיל כמה שיותר תורה. אבא, אתה אומנם הספקת והצלחת לפתוח מקום כמו שחלמת, אבל אבא, לא סיימת, רק התחלת. אבא, כל החיים שלך היית לוחם נועז, בדברים הגדולים ובדברים הקטנים. המלחמה האחרונה שלך הייתה להוריד במשקל, והצלחת, לא ויתרת. כשראיתי אותך בבית חולים, כולך מנופח מהנוזלים, חשבתי לעצמי כמה שתתבאס, שתתעורר, ותראה שהרסו לך ככה את הדיאטה בלילה אחד. אבא, גם ברגעי האחרונים נלחמת. לא ויתרת. כמעט יממה נתת לנו להיפרד ממך. ראיתי שאתה נלחם. אבא, על שתי דברים אני צריך לבקש ממך סליחה. אחד, על כל הפעמים שלא קיבלתי אותך וציירתי אותך. והשני, זה עכשיו אבא, שאני לא יכול לנקום את הנקמת דם שלך, כי יש לנו עוד חיים ומשפחה להמשיך.